איך אני נסח את זה, חותך ומנתח את זה, יושב על הביט ורוצח את זה, סוגר ואז פותח את זה, מביא את ה-A-game מה-A-קלאס, אני זה היפ-הופ, גרפיטי, דרך טיקוטים וברייק-דנס, אני הביגמן, שרים את המילים כאן, מרטיב לסטודנטיות את הביספיק מותים טעם, תקרא לסוואגדי, אני זה סוואגדי, יושב על ביטים עצובים, טיפה של common sense, back in the days, when MC's had ways, דוטן היה מערבב את החשיש עם פרפל הייז, טובל את העברית בלא עזית כמו BMAs, רק הומואים ילכלכו על לסביות וגייז, הם מתוקים מדי, תשמעו חלס נשבר לי, סורג'ה אינג'ה ארמי, וואלה קרא לי סטיבן מרלי, בויקה, קול, one of the rhythm, MC פריפריה, הופעות בבאר שבע, נכנס הכי חזק, מביא להם את הגנבה, forever, forever, ever, forever, ever, משתמש במיקרופון שלי כמו גרדום, 26 לפברואר זה השקת אלבום.